שלום לכולם וברוכים הבאים להרצאה השלישית בסדרת ההרצאות על GraphQL. בשתי ההרצאות הראשונות דיברנו על השפה, והיום אנחנו נדבר על כתיבת GraphQL servers, ובפרט נראה איך עושים את זה עם משהו שנקרא Apollo GraphQL server. אז כשאנחנו אומרים את המילה server בהקשר של GraphQL, על מה אנחנו מדברים? מה בעצם מה נופל על ה-server side של כל הסיפור הזה שנקרא GraphQL? אז בשבוע שעבר דיברנו על הסכמה, אוקיי? והבנו שזה בעצם הסרבר שכותב את הסכמה ובעצם מפרסם, זה מה שאני יודע לעשות, אוקיי? וזו השפה שבאמצעותה אתם תדברו איתי. וכשסרבר רץ, אז הסרבר כשמו כן הוא, צריך להיות סרבר שמאזין לאיזשהו endpoint, ומחכה לבקשות שיגיעו מקליינטים, והבקשות האלה הן בעצם מה שקראנו ה-executable documents, שכתובים בשפת GraphQL, ולכן הסרבר צריך לקרוא אותם, וצריך לעשות parsing לשפה, ואם יש שם syntax errors, אז לצעוק עליהם, ואם אין syntax errors, אז להבין מה בעצם עומד מאחורי הבקשה, ולבצע את הבקשה כמובן, ולהחזיר תשובה לקליינט מפורמטת בדיוק לפי הספק של GraphQL. אז יש פה לא מעט משימות שנופלות על הסרבר. יש הרבה חבילות בעולם של כל מיני ונדורים שעוזרות לכתוב סרברים כאלה. היום אנחנו נדבר על חבילה ספציפית שנקראת Apollo GraphQL Server. זו החבילה שאנחנו משתמשים בה בסנדי סקאי. וזו חבילה פופולרית, היא יודעת לעשות המון דברים, והיא באמת עוזרת לנו לכתוב ולממש את ה-GraphQL server, אולי אני צריך להגיד סרברים ברבים, ואנחנו נלמד היום איך אנחנו משתמשים בה. כדי להשתמש בה זה די פשוט, יש קלאס שנקרא Apollo server, יוצרים מהקלאס הזה instance, new Apollo server, מקבלים אובייקט ליד ו... את האובייקט הזה מפעילים עליו מתוד שנקרא listen, וזה בעצם מכניס אותו לאיזשהו listening mode, הוא עכשיו מקשיב לאיזשהו endpoint ומחכה שקליינטים יפנו אליו. וכשקליינט יפנה אליו, הוא יעשה את כל מה שצריך. מה הוא צריך לקבל מאיתנו כדי לעשות את כל מה שצריך? אז שימו לב שבקונסטרקטור, פה אנחנו מעבירים לאפולו סרבר, שני פרמטרים מאוד מאוד חשובים, אחד נקרא type depth, ואחד נקרא resolvers. אז בואו נדבר על שני הפרמטרים האלה. במילה type depths אנחנו בעצם מתכוונים ל-type system definition, או מה שקראנו הסכמה. אנחנו צריכים בעצם לתת לאפולו סרבר את הסכמה שלנו. אוקיי? בזכות הסכמה, למשל, אפולו סרבר יוכל לעשות parsing ל-executable document ולראות שהכל תקין. אוקיי? אם אתם זוכרים, אנחנו הגדרנו את הסכמה שלנו, בואו נפתח את זה, בקובץ. אוקיי? נוח לכתוב את ה-GraphQL בקבצים עצמיים, לא חייבים, אבל במקרה שלנו ממש כתבנו את זה בקובץ, בסינטקס של GraphQL, אני מקווה שאתם זוכרים את הדבר הזה. אפולו סרבר לא רוצה לקבל שמות של קבצים כדי שיקבל דרכם את ה-type def. מה הוא רוצה לקבל? הוא רוצה לקבל את הסכמה, הוא יכול לקבל את זה כסטרינג, אבל הוא בדרך כלל מעדיף לקבל את זה מקומפל. אולי המילה קימפול זו מילה קצת גדולה מדי, אבל הוא רוצה שאנחנו נעשה לזה איזשהו פרסינג ונעביר את זה למבנה נתונים שנוח לו לעבוד איתו. ולצורך זה, אפולו מספקת לנו פונקציה שנקראת GQL, ואנחנו מתבקשים להשתמש בפונקציה הזאת על הסכמה שלנו, ותוצאת הקימפול להעביר בקונסטרקטור של אפולו סרבר. הפונקציה הזאת, GQL, נועדה לשימוש במסגרת מה שנקרא Tagged Template Literal. מה זה Tagged Template Literal? אז אני לא יודע אם ידעתם, אבל כל פעם ב-JavaScript שאתם משתמשים ב-backticks, למשל אתם כותבים משהו כמו The result is dollar, curly braces result, וכל הדבר הזה בתוך backticks, הדבר הזה נקרא Template Literal. אוקיי? זה המונח ה-JavaScript-י של הדבר הזה. וטמפלייט ליטרלס מגיעים בשתי צורות, עם או בלי טאג. הצורה הפופולרית זה בלי הטאג, פשוט כותבים את הבקטיקס, ואז מישהו מאבד את הטמפלייט, שותל בפנים את מה שצריך, ואנחנו מקבלים מהסיפור הזה סטרינג.
אפשר להוסיף גם tag לתחילת הטמפלייט הזה, והטג זו פונקציה שבעצם רשאית לעשות על הטמפלייט מה שהיא רוצה, ולהחזיר את מה שהיא רוצה. אז הפונקציה הזו, GQL, היא בעצם נועדה לשימוש במסגרת tag template literals, ולכן אם אנחנו רוצים ליצור את הפרמטר הזה type defs, שאותו אנחנו נעביר לקונסטרקטור של הפולו סרבר, מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם קוד כזה, איכשהו להביא את כל הסכמה לתוך איזשהו סטרינג, במקרה הזה אני קורא אותו מהדיסק, ואז להפעיל אליו את הקימפול הזה של ה-GQL. עד כאן לגבי type defs. בואו נדבר על הפרמטר השני, resolvers, ולמעשה, מעכשיו ועד סוף ההרצאה, על זה אנחנו הולכים לדבר, כי זה ללא ספק הלב של כל מה שקורה באפולו סרבר. אז בואו נתחיל אפילו מהמילה הזאת, resolver, או to resolve, מה זה הפועל הזה באנגלית, to resolve. אז בהקשר הזה אנחנו משתמשים במילה הזאת, to resolve, כשאנחנו רוצים לתת לשדה ערך. אוקיי? כל מה שצריך לעשות כדי לתת לשדה ערך, אנחנו קוראים לזה to resolve או resolving. וה-resolving הזה יעשה באמצעות resolvers. אוקיי? בואו נזכור שבעולם של GraphQL, קליינטים מבקשים שדות. הם מבקשים שדות על אובייקטים. או בניסוח האלטרנטיבי שלנו אמרנו שמפעילים מתודים על אובייקטים. אבל השדות האלה, מה שהקליינט רוצה לקבל חזרה זה ערך. כל שדה שהקליינט מפעיל על אובייקט הוא רוצה לקבל עבור השדה הזה ערך. כלומר, השדות האלה, מישהו צריך לעשות להם resolving כדי לתת להם ערכים. ובאפולו סרבר הדבר הזה נעשה באמצעות resolvers. מה זה ה-resolvers האלה? ה-resolvers האלה הן פונקציות. פונקציות שאנחנו כותבים אותן ואנחנו מוסרים אותן לאפולו סרבר כדי שישתמש בהן. איך אנחנו מוסרים את ה-resolverים האלה לאפולו סרבר? אז ראיתם, הכל איכשהו נכנס למשתנה אחד שנקרא resolvers. למשתנה הזה צריך להיות מבנה מסוים. הדבר הזה הוא אובייקט. אובייקט שיש לו property per type. ועבור כל type אנחנו מספקים אובייקט שמכיל property per שדה. ופר שדה אנחנו מספקים פונקציה שהיא ה- resolver. בואו נראה את הדוגמה הקונקרטית, זה יהיה קצת יותר ברור. אז הנה דוגמה של אובייקט resolvers, שאני יכול למצוא לאפולו סרבר. שימו לב שה-properties ברמה העליונה, אלה הם הטייפים של הסכמה שלי. query, q גדולה, זה אחד הטייפים שמוגדרים בסכמה שלי. horoscope, h גדולה, זה אחד הטייפים שמוגדרים בסכמה שלי. לטייפ query יש את השדות, about, astrologer, sign וכולי וכולי, ולכל אחד מהדברים האלה אני בעצם מעמיד פונקציה. אוקיי? זה מזכיר קצת אוסף של classes אם תרצו, עם כל אחד עם המתודים שלו. אפשר לקרוא את זה גם בצורה כזאת. עכשיו נורא חשוב לי להבהיר פה, ה-resolverים האלה אנחנו כותבים אותם, אבל אנחנו לא קוראים להם, אוקיי? הם callbacks, אנחנו מוסרים אותם לאפולו סרבר. אפולו סרבר יקרא לפונקציות האלה. אנחנו רק כותבים אותן. עכשיו, באופן כללי, כשעובדים עם frameworks ומוסרים callbacks לתוך הפריימוורק, צריך מאוד להבין, רגע, אני מסרתי פונקציה לתוך מערכת קיימת. כנראה שהמערכת הקיימת הולכת להשתמש בפונקציות האלה בצורה מסוימת. ונורא חשוב לי, המפתח שכותב את ה-callbacks האלה, להבין בעצם איך הפונקציות שלי משתלבות לתוך המערכת הזאת שאני מוסר את הפונקציות שלי אליה. מתי אפולו הולך לקרוא לקולבקס האלה? איזה פרמטרים הוא הולך להעביר לי לקולבקס האלה? מה הוא בכלל מצפה שאני אעשה בקולבקס האלה? כנראה יש להם ייעוד מסוים. מה הוא מצפה שאני אחזיר בתוך ה-return value מתוך הקולבקס האלה? כל השאלות האלה זה שאלות שאנחנו המפתחים שכותבים את הקולבקס האלה, צריכים כל הזמן לוודא שאנחנו ממש מבינים את החוזה בינינו לבין הפריימוורק, כדי שהכל יעבוד כפי שתוכנן. וזה נכון לכל פריימוורק, זה לא ספציפי לאפולו סרבר. מה שנעשה היום זה אנחנו נעבור על סדרה של הדגמות, ודרך ההדגמות האלה אנחנו נראה איך הרזולברים האלה מאפשרים לאפולו, לפריימוורק, לעשות רזולבינג לשדות, ובעצם בצורה כזאת לטפל ב...
מסמכים שהקליינט שולח לסרבר. אוקיי? אז אנחנו נעבוד בסנדבוקס המוכר שלנו, וההדגמה הראשונה היא אולי הקווירי הכי פשוט שיכולתי לחשוב עליו. אוקיי? אנחנו לוקחים את הקווירי אובג'קט, ומבקשים עבורו את השדה, או עליו, את השדה about. אוקיי? ואם אנחנו מרחפים, אנחנו רואים שהשדה about הוא מסוג string, string עם סימן קריאה, כלומר הוא non-nullable string, אנחנו יודעים שהשדה הזה יחזיר לנו string, בואו נלחץ על כפתור הרן, ואכן קיבלנו ערך טקסטואלי עבור השדה הזה about, Sunday Sky Horoscope Server וכולי וכולי וכולי. ומה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה אספר לכם בעצם מה קרה מאחורי הקלעים, מה קרה בתוך הסרבר שהניב לנו את הסטרינג הזה. אוקיי? ולאפולו סרבר יש אלגוריתם. כל פעם שהוא מקבל מסמך, הוא צריך לעשות resolving לשדות, הוא עובר דרך האלגוריתם הזה. והשלב הראשון באלגוריתם, ב-resolving של שדה, הוא לשאול את השאלה הבאה, האם הוגדר resolver עבור השדה הזה? ואם הוגדר resolver עבור השדה הזה, כלומר אני המפתח מסרתי לו בקונסטרקטור, באובייקט הגדול הזה, callback עבור השדה הזה, אז מה הוא יעשה עם הקולבק הזה? הוא יקרא לו, אוקיי? ומה שהקולבק יחזיר, כן? זה יהיה הערך שיינתן לשדה. ואם אנחנו הולכים לקוד שלנו, אוקיי? הנה הקוד, והנה המשתנה resolvers, ואנחנו מחפשים בתוך האובייקט הענק הזה את ה-type query, כי שימו לב, השדה about, כן? הופעל על אובייקט מסוג query, והנה אנחנו רואים שיש אכן resolver עבור השדה about, ומה ה-resolver הזה? ה-resolver הזה זו פונקציה, הנה רואים את הסוגריים, ומה שהיא עושה זה return של משהו שחוזר מפונקציה פנימית שנקראת get about, ומה get about עושה? היא מחזירה את הטקסט הזה, Sunday Sky Horoscope Server. אוקיי? אז כדי שאפולו יעשה resolving לשדה, הוא הולך לסטרקצ'ר הגדול הזה, מחפש resolver עבור השדה הזה, ובינתן שהוא מוצא אחד כזה, הוא פשוט מפעיל את הפונקציה, ומה שהפונקציה מחזירה, זה הערך שחוזר פה. אותו דבר מתואר פה במילים, יש פה קונסול ווינדו שמציג כל מיני הדפסות ביניים, שמחכות את תהליך האלגוריתם בעצם של אפולו סרבר, אתם יכולים לראות, resolving field about, is a resolver defined for this field? Yes. אוקיי, אפולו ראה שאכן יש resolver כזה, ולכן הוא הפעיל את הפונקציה query.about, והפונקציה הזאת החזירה את הערך שמסומן פה בירוק, Sunday Sky Horoscope Server, ולכן הערך הזה נהיה הערך של השדה. דוגמה פשוטה, הסבר, אני מקווה, פשוט באותה מידה, בואו נתקדם לדוגמה טיפה מורכבת, ומן הסתם הסבר מורכב בהתאם. אז בואו נסתכל על הדוגמה השנייה שיש לי פה. אוקיי, כאן אני מפעיל על האובייקט query, אוקיי, את ה-method astrologer, או מבקש את השדה astrologer, שמחזיר, אנחנו רואים מהsyntax, object type, ולכן על מה שחוזר אני מפעיל או מבקש עוד שדות, ואחד השדות, השדה האחרון, contact info, גם הוא, אנחנו בעצם רואים שהוא object type, ולכן curly braces, selection set, אנחנו צריכים לבקש עליו שדה מסוים. אוקיי, רואים את המבנה? כמה שדות לדעתכם, לא שאלה רטורית, אני רוצה שתחשבו, כמה שדות לדעתכם צריכים לעבור resolving בדוגמה הזאת? שש אולי? שש. אנחנו שמענו את המספר 6, האם אנחנו שומעים משהו אחר? אני מוכן לעשות גם run, אולי הריזולט יעזור לכם, אולי להפך, אולי הוא יתא אתכם. 6, אוקיי, going once, going twice, sold to the man in the black shirt. אתמול שמעתי את המספר 5 ושמעתי את המספר 3, אז בוא קטנוב ספר לנו איך הגעת לשש.
ברור לי שיהיו חמש, בגלל שהוא צריך לבדוק אם קיים אסטרולוג'ר, וכאילו מה זה ברור לי, נראה לי שיהיו חמש, וגם כתוב פה חמש, כי הוא צריך להגיד אסטרולוג'ר, אם קיים אסטרולוג'ר, להביא את הפרסט ניים, לסט ניים, להביא את הקונטקט אינפו, ואז מתוך הקונטקט אינפו להביא את האימייל. אז זה ההתגיון של החמש, אני חושב שגם את הקווירי הוא צריך לבוא ולהגיד כאילו, האם... מעולה. האמת שגם אתמול מישהו תהה אם צריך לספור את query, אז התשובה היא לא, לא צריך לספור את query, כי query הוא לא שדה, query הוא root object, הוא לא שדה של אובייקט אחר, ולכן אנחנו לא סופרים אותו. אבל יופי, ניתוח שלך הוא מצוין, ואכן יש פה חמישה שדות שכל אחד מהם צריך לעבור resolving. אני יכול להבין גם את התשובה שלוש, אוקיי? למה אני יכול להבין את התשובה שלוש? כי רק שלושה שדות הם עלים. כלומר, רק עבור שלושה שדות אנחנו בעצם החזרנו ערכים. אז אם מישהו יחשוב ש... בפועל רק צריך לספק איכשהו שלוש תשובות, או לעשות resolving לשלושה שדות, אני יכול להבין מאיפה החשיבה הזאת מגיעה. אבל הקודקודים הפנימיים האלה הם חשובים. אוקיי? הם לא סתם שם, אוקיי? ואני רוצה לחדד את זה. כשאנחנו עושים resolving לשדה אימייל, אנחנו עושים את זה בקונטקסט של האובייקט שהוא נמצא בו, אוקיי? או כשהתנסחנו בהרצאה הראשונה, אמרנו אנחנו מבקשים שדה על אינסטנס מסוים של אובייקט, או בניסוח של הפעלת method, אנחנו מפעילים את המתוד על אינסטנס מסוים, אמרנו זה כמו instance methods. אוקיי? מי בעצם עושה resolving לאינסטנס? זה בעצם ה-resolving של השדה העוטף הזה. Contact info, זה נכון, ב-response, אנחנו לא רואים ערך ל-contact info, אבל הערך שלו קיים, הוא כאילו מרחף מאחורי כל תתי הערכים שנמצאים שם, כי כל תתי הערכים חושבו על גביו. אז גם קודקודים פנימיים, צריך לעשות להם resolving, ותחשבו על התוצאה של ה-resolving של הקודקודים הפנימיים, כמשהו שמספק instance, ועל האינסטנס הזה, אנחנו נעשה resolving לתתי השדות. אוקיי? זה ברור, זו נקודה חשובה. מעולה. יפה. מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה להראות לכם שני מימושים אפשריים לסיפור הזה. ממש ללכת לקוד של הסרבר, ואני רוצה להראות לכם פה איך אפשר לממש את השדה הזה, אסטרולוג'ר. ובגישה הראשונה, אני מעמיד פונקציה בתור resolver לשדה אסטרולוג'ר, כן? אני תחת ה-type query, הנה השדה אסטרולוג'ר, הנה ה-resolver שלי, כלומר הפונקציה, ומה הפונקציה הזאת עושה? היא מחזירה אובייקט. מחזירה אובייקט שמן, אובייקט עם שדות, ואפילו אחד השדות הוא אובייקט בפני עצמו, עם שדות. אני כאילו על resolver אחד העמסתי את ה-resolving של כל השדות, כל תתי השדות והתתי תתי שדות של הסיפור הזה. אוקיי? וזה מה שאני מחזיר. וכמו שאתם רואים, זה עובד. אוקיי? שימו לב שאני אפילו החזרתי פה בקוד שדה שהקליינט לא ביקש, אוקיי? הקליינט גם לא קיבל אותו, כלומר מישהו דאג כנראה לפלטר את מה שאני החזרתי לפני שזה הגיע לקליינט, המישהו הזה זה אפולו סרבר, כן? כי כאמור, אפולו סרבר קרא לפונקציה הזאת, והפונקציה הזאת חזרה לאפולו סרבר, אפולו סרבר עשה עם זה משהו, ואז ניסח מזה את הרספונס שחזר לקליינט. אוקיי? Okay. אז זו גישה אחת, נקרא לה הגישה השמנה, או הגישה הריכוזית. במקום אחד, אני בעצם מטפל בשדה על כל השדות שלו, ותתי השדות, וכו' וכו'. בואו נראה גישה אחרת. אני הולך לשים את הדבר הזה שנקרא פה בקוד approach one בקומט, ואני פותח קטע קוד אחר, שנקרא approach two, ומה אנחנו עושים פה? בדיוק את הקיצוניות השנייה, אוקיי? הגישה הרזה, נקרא לזה. מה החזרתי פה? אובייקט ריק, אוקיי? אין יותר ריק מזה. אובייקט ריק, ואני פותח עוד קטע קוד,
אוקיי? מה יש לנו פה? עוד רזולברים. רזולברים לטייפ קונטקט אינפו, ורזולברים לטייפ אסטרולג'ר. בואו נבנה את הסרבר מחדש. קח לו רגע. הנה, זה מוכן. ואני מריץ. בדיוק, בדיוק אותה תוצאה. שתי גישות מאוד שונות, ממש קיצוניות, אוקיי? הגישה השמנה, הגישה הרזה, שתיהן עובדות. אני חושב שיש לנו על מה לדבר, לא? שתי גישות מאוד שונות, מן הסתם יש פה יתרונות וחסרונות שכדאי לדבר עליהן, בהינתן שתי גישות כל כך שונות. אני גם מאוד הייתי רוצה לספר לכם למה שתי הגישות האלה עובדות, אוקיי? אז לפני שאני אסביר לכם למה שתי הגישות האלה עובדות, איך שתיהן משתלבות באלגוריתם של אפולו סרבר, בואו נדבר קצת על היתרונות והחסרונות, אוקיי? ותגידו לי אתם, מאיזה גישה יותר התחברתם? איזה היא הייתה יותר קלה להבנה? אולי מצד אחד היא קלה, אבל אולי מצד שני היא לא יעילה, או אולי היא מאוד יעילה. דברו קצת, מה הרגשתם כשראיתם את שתי הגישות האלה? הגישה שבה החזרנו את הכל בהתחלה, כאילו בסדר, נראית לי קלה ופשוטה, ומי שמסתכל על הקוד ישר יבין, מסתכל על הקוד של הסרבר ישר יבין מה הוא מחזיר, ולא יהיה עוד, לא יודעת, גישות, וזה לא הכל מפוזר בין מקומות. מצד שני, אם אנחנו צריכים לגשת לאיזשהו backend, server, database, או לעשות חישובים, אז כמובן שהיא תעשה חישובים מיותרים, אני מניחה, כי אנחנו מפעילים אותם מיד. יתר על כן, אוקיי, זו דוגמה קצת קיצונית, אבל החישובים האלה עשויים להיות לא מדויקים. אם מישהו שואל אותנו כמה פעמים, אם אחד מהסדות זה כמה פעמים קרה משהו, ונחשב אותו בהתחלה ולא כשיקראו לריזולבר. אולי יקראו לריזולבר רבע שנייה אחרי זה, והתוצאה כבר שונה. אז זה מחזיר מידע שהוא גם נכון שמבחינת הקליינט אולי לא ברור מה נקודת הזמן שמנו רוצה את המידע, אבל מחזיר, הוא יכול להחזיר, הוא יכול לחשב יותר מדי מידע, וגם הוא לא בהכרח יהיה המידע הכי עדכני שיש. אוקיי, נהדר. אני בהחלט מתחבר למשפט שהרזולבר עלול לחשב מידע מיותר, ואולי מחיר לא נעים לחישוב המיותר הזה. אני לא בטוח עד כמה אני מתחבר להערה לחוסר דיוק, אני צריך לחשוב על זה קצת. זה מאוד בכלל. החוסר דיוק יכול לקרות גם שזה כתוב פשוט, זה תלוי מה הפעולות שעושים ברקע. הרזולבר קוראים לחוסר דיוק, אז כנראה שהדיוק לא מוגדר כמו שצריך מלכתחילה במערכת. בדיוק, אני חושב שיש איזושהי בעיית הגדרה. אז בואו נשים את ההערה המעניינת הזאת רגע בצד. אבל ללא ספק, יכול להיות שעשינו פה עבודה מיותרת. הגישה הראשונה, השמנה, הריכוזית הזאת, היא בוודאי קלה למימוש, היא בוודאי מאוד ברורה ומובנת לכל מי שקורא את הקוד, ולא צריך זלזל בדברים האלה, אוקיי? זה טוב. היא אפילו עשויה להיות מאוד יעילה, אוקיי? אם יש לי את כל המידע תחת היד, או גם אם אני צריך לגש לאיזשהו דייטאבייס, אבל נוח לי לשלוף את כל הדברים האלה בגישה אחת לדייטאבייס, אז אולי זו הדרך הכי יעילה. אוקיי, אם אנחנו כבר צריכים לצאת מהסרבר, לפנות לאיזה דייטאבייס ולהביא משם מידע, בואו נביא את הכל, נשפוך, גמרנו. אוקיי? מאידך, אוקיי, הגישה הזאת יכולה להיות לפעמים לא יעילה. אוקיי? יכול להיות שפריטי המידע השונים שם מגיעים ממקורות שונים. וזה לא, אם אתה כבר שם אז תביא את הכל. אלא פה אני צריך לפנות לטבלה א', ופה אני צריך לפנות לטבלה ב', וחבל לי לפנות לכל מיני מקומות, אם הקליינט בכלל לא ביקש את הדברים האלה. אוקיי? ומה שאנחנו נראה, ככל שנתעמק עכשיו בגישה השנייה, אנחנו נראה שמה שיפה בגישה השנייה זה שזה רק on demand, אוקיי? רק שדות שהקליינט ביקש אותם, רק אז הקוד שלנו נכנס לפעולה. לפעמים הגישה הראשונה ממש בלתי אפשרית.
לפעמים הגישה הראשונה היא ממש בלתי אפשרית. תדמיינו מצב שקליינט מבקש אובייקט, נגיד מסוג סיין. אני לא יודע עד כמה אתם זוכרים את הסכמה, אבל בסיין, אני אראה לכם את זה בעצם. אוקיי, מה יש לנו בתוך סיין? בסיין יש לנו ID, שנדבר עליו עוד מעט, name, meaning, symbol, start date, ויש לו גם משהו שנקרא compatible signs. מה זה compatible sign? זה כל המזלות שמתאימים לבן אדם, אוקיי? אם אני מזל תאומים, אז יש שישה מזלות שאנשים מהמזלות האלה, כנראה אני מסתדר איתם טוב, אוקיי? עכשיו, כל אחד, אז אם אני אבקש את השדה, אז אני אקבל מערך של מה? של אובייקטים מסוג sign. עכשיו, אני צריך לבקש עליהם שדות. מה אני אבקש עליהם? גם עבורם אני יכול לבקש compatible signs. כלומר, אני זה שמבקש את הבקשה, הקליינט, כן, בוחר בעצם עד איזה עומק אני רוצה לפתח את העץ פה, אוקיי? כשהמפתח כותב את הקוד, הוא לא יודע עד איזה עומק הוא בעצם צריך לספק. כלומר, אם הייתה לו מין מחשבה, אני אספק את כל תת העץ מהמקום הזה ועד הסוף, הוא לא יודע מה זה הסוף הזה, כי הסוף הזה משתנה מבקשה לבקשה. כלומר, יש לנו מצבים שהגישה הראשונה היא פשוט ממש לא אפשרית. נהדר. אני רוצה להסביר לכם עכשיו למה שתי הגישות האלה בכלל עובדות, אוקיי? וכדי להבין למה הן עובדות, אני רוצה להכניס לטרמינולוגיה שלנו מושג שאפולו סרבר קורא לו Resolver Chains, סדרה של הפעלה של רזולברים, אוקיי? ותסתכלו, יש לנו הרי מבנה היררכי לבקשה, אוקיי? אימייל, אוקיי? זה שדה בתוך השדה contact info. אפשר לחשוב על contact info בתור איזשהו parent field שלו, וcontact info הוא שדה בתוך astrologer. אפשר לחשוב על astrologer בתור ה-parent field של של contact info. הרזולבר שמחשב את אימייל לא יכול לעשות את העבודה שלו לפני שה-parent field שלו חושב, נכון? כי הרזולבר מחשב ערך עבור אינסטנס מסוים. זאת אומרת, ה-parent field או ה-parent resolver חייב להיות מופעל לפני הרזולבר של ה-child. אוקיי? וכשיש לנו היררכיה של כמה parents, אז יש לנו בעצם שרשרת של רזולברים. הרזולבר של האימייל יופעל רק אחרי שיופעל הרזולבר של contact info. אוקיי, הוא יכול להתייחס אליו בתור ה-parent resolver שלו, והוא יופעל רק אחרי שהופעל ה-parent resolver שלו. אוקיי, למה אני אספר לכם את הסיפור הזה? למה אני מכניס ללקסיקון שלנו את המושג של parent או parent resolver? כי כשאפולו קורא ל-resolver, תזכרו, resolver זה callback. כשהוא קורא ל-callback הזה, הוא מעביר בתור הארגומנט הראשון בקריאה, את ה-return value של ה-parent resolver. אוקיי, אני חוזר על המשפט הזה. אני סיפקתי resolverים, זה callbacks, פונקציות, כן? אפולו, ה-framework, הולך לקרוא לפונקציה שלי, הולך להעביר לי בתור הארגומנט הראשון, את מה? את מה שחזר לו מה-parent resolver. כלומר, במידה והיה parent resolver, מה שה-parent resolver החזיר, זה מה שאני אקבל בתור הארגומנט הראשון. עכשיו בואו נראה איזה שימושים אפשר לעשות עם הדבר הזה. אני מקודם סיפרתי לכם שהאלגוריתם של אפולו ל-resolving של שדה, זה ללכת לטבלה הגדולה הזאת ולחפש resolver, ואם הוא מוצא אותו, להפעיל אותו. לא סיפרתי לכם מה קורה אם הוא לא מוצא resolver. אז עכשיו אני אספר לכם. אם אפולו ניגש לטבלה הגדולה הזאת ומחפש resolver ולא מוצא, כלומר לטייפ המסוים, לשדה המסוים, פשוט אין, אוקיי? אז אפולו לא מרים ידיים, אומר, אין בעיה, יש לי default resolver. איזה default resolver אוניברסלי שאני יכול להשתמש בו בכל פעם שחסר resolver. מה עושה ה-default resolver? ה-default resolver מסתכל על הפרמטר הראשון שמועבר אליו. ואותו פרמטר ראשון כאמור מייצג את מה שה-parent resolver חישב. הוא מסתכל על הפרמטר הראשון הזה, ומסתכל עליו ואומר, רגע, בוא נראה מה קיבלתי פה. אם במקרה מה שהוא קיבל שם זה אובייקט, שבמקרה מכיל property, שהשם של הפרופרטי הוא כשם השדה שאותו הוא אמור לעשות resolving,
אז הוא אומר, יופי, אני אקח את ה-value של ה-property הזה, וזה מה שאני אחזיר, בתור ה-value של השדה. זה ה-default resolver. אוקיי? זה ברור? עכשיו בואו נראה איך הדבר הזה בא לידי ביטוי, במה שיש לנו פה מול העיניים. אוקיי? מה יש לנו פה מול העיניים? פה יש לנו מקרה של בקשה, ביקשנו אסטרולוג'ר עם שדות, ואחד מהם זה contact info, ואחד מהם זה אימייל, אוקיי? ראינו את שתי הגישות. מבחינת הקומנטים אנחנו נשארנו עם הגישה השנייה, נכון? אנחנו עכשיו עם הגישה השנייה, הגישה הרזה, קראתי לזה, אוקיי? לכל שדה ושדה יש את הרזולבר שלו. ואם אתם מסתכלים פה על על ההדפסות שמתקבלות כאן, אפשר ממש לראות את זה, אוקיי? אנחנו עושים resolving לשדה astrologer. Is a resolver defined for this field? Yes, אוקיי? יש לנו דבר הזה. ולכן אפולו מפעיל את הפונקציה הזאת, query astrologer. הפונקציה הזאת מחזירה, ראינו, אובייקט ריק. אכן, רואים את זה גם פה בהדפסה, אוקיי? זה ה-resolved value של השדה הזה. אפולו ממשיך לשדה הפנימי, ואומר, אוקיי, עכשיו אני צריך לעשות resolving ל-first name. האם יש resolver ל-first name? כן, יש, כי הגדרנו resolver ל-first name. ה-resolver של first name החזיר את הסטרינג יוגי רמה, אוקיי? וזה הפך להיות הערך של השדה. כנל לגבי last name, אוקיי? אמר איגוי, קיבל תוצאה, זה הערך שלו. Contact info, גם שם הוא קיבל אובייקט ריק, אבל לא אכפת לו לקבל אובייקטים ריקים, הוא פשוט ממשיך לשדה הבא שהוא צריך לעשות לו resolving, שזה השדה אימייל, ומצא עבורו resolver שסיפק לו string, חמישה שדות עברו resolving, והתוצאה התקבלה. עכשיו אני רוצה לחזור לקוד שלנו, ולהחזיר את הקומנטים לאפרוץ' הראשון. כלומר, אני מחזיר את אלה חזרה לתוך הקומנטים שלהם, פותח את הקומנטים של אפרוץ' 1, ושם גם את זה באפרוץ' 2. כלומר, עכשיו אנחנו בגישה שאני קראתי לזה השמינה או הריכוזית, שרזולבר אחד עושה את העבודה בשביל כולם. במקום הרבה רזולברים, רזולבר אחד עושה את העבודה בשביל כולם. אני מריץ, אותה תוצאה, ציפינו לקבל את אותה תוצאה, אבל קיבלנו פה למטה מלל מאוד מאוד שונה. בואו ננסה להבין מה כתוב פה עכשיו. Resolving field astrologer. Is a resolver defined for this field? Yes, סבבה, אוקיי. אז אנחנו מפעילים את ה-resolver, זו ה-resolver השמן, כן? מה הוא מחזיר? תסתכלו את מה שמופיע פה בירוק. זה האובייקט הגדול, עם ה-first name וה-last name וה-contact info והאובייקט הפנימי הזה. זה מה שה-resolver השמן החזיר. סבבה. אפולו אחרי זה ניגש לעשות resolving לשדה הבא. השדה הבא זה first name. Resolving field first name, where parent is, אתם יכולים לראות פה, כן? ה-parent, זה מה שה-parent resolver החזיר, זה בדיוק האובייקט השמן הזה שקיבלנו לפני זה. Is a resolver defined for this field? No. נכון? הרי הגדרנו רק resolver אחד. אז אין לנו resolver of our first name. ולכן מה הוא עושה? הוא מפעיל את ה-default resolver. זה בדיוק מה שאפולו עושה כשאין resolver. הוא מפעיל את ה-default resolver. עם ה-parent, שדיברנו עליו לפני שנייה. ה-parent זה האובייקט השמן. מה עושה ה-default resolver? הוא שואל, does parent contain a property named first name? כן, יש לו. זה אומר, יופי, יש לי. אז אני לוקח דרך שלו וזה מה שאני מחזיר. אוקיי, ואותו דבר קורה גם ל-last name. אוקיי, לא היינו חייבים לספק resolver משלנו ל-first name ו-last name, כי ה-default resolver יכול לספק את הסחורה. איך הוא יכול לספק את הסחורה? בזכות מה שה-parent resolver החזיר. ה-parent resolver בעצם גילה לו את התשובות, כן? אמר לו, הנה, זה התשובות. אוקיי, וזה מה שה-default resolver עושה. אוקיי, וזה אפילו עובד לתוך ה-contact info, לתוך ה-subfields, אוקיי? שאלות עד כאן? יופי. עכשיו אני אראה לכם שאפשר גם לשלב בין הגישות האלה, אוקיי? אני שם את approach 1 בקומנט, ואני פותח משהו קראתי לו
מיקס, אוקיי? או זה מין גישה היברידית כזאת. קצת מגישה א', קצת מגישה ב'. אני מגדיר בו שדה אסטרולוג'ר, אני כבר לא מחזיר אובייקט ממש שמן עם כל השדות, אבל אני מחזיר יותר מ... אני מחזיר פה כמה תתי שדות, אני מחזיר פה שניים. אני מחזיר פה אובייקט עם first name ו- last name, ואני אפתח גם פה. מה יש לי פה? יש לי resolver לקונטקט אינפו. הרי מה לא החזרתי פה? הרי לאסטרולוג'ר יש first name, last name וקונטקט אינפו. לא החזרתי contact info באובייקט שהחזרתי כאן, ולכן אני בונה resolver בשבילו. אם הקליינט יבקש contact info, אז אנחנו נלך ולחשב אותו. קליינט לא יבקש contact info, אז לא עשיתי, לא עבדתי עבודה מיותרת. אוקיי? וcontact info מחזיר גם כן אובייקט עם שני השדות. אז יש פה מין גישה היברידית כזאת. לא הכל ב-resolver אחד, אבל מצד שני לא resolver עבור כל שדה שאפשר להגיע לה. אוקיי, ואם אני מריץ, בדיוק בדיוק אותה תוצאה, אבל אם תעברו על, על ההדפסות האלה, אתם תראו פה שילוב של יסים ונועים, והכל ב... יסביר לכם את, את התהליך. אוקיי, ואני מספר לכם על, על הגישה ההיברידית הזאת, כי במציאות היא בדרך כלל הגישה ש, שמנצחת. אוקיי, היא בדרך כלל מאפשרת לנו להשתמש בטוב של שני עולמות. אוקיי? איפה שיעיל להביא כמה שדות ביחד, כי אולי הם שדות אחים באותה רשומה בדייטאבייס, אז יאללה, בואו נביא אותם ביחד. זה בטח יותר זול מאשר רזולבר עצמאי לכל שדה ושדה. איפה שיקר להביא דברים ביחד, או בלתי אפשרי להביא ביחד, אז לא. אז אנחנו ניתן לרזולברים עצמאים לעשות את מלאכת הרזולבר. אני אפשר שאלה? כן, בטח. אולי זה בדיוק... אולי זה בדיוק השקף הזה, נהדר, וואי, אין תחושה טובה למרצה כדי לדעת שהשקף הבא בדיוק עונה על מה שמטריד את התלמיד, נפלא. אז בואו נסכם את מה שדיברנו עליו, איך אפולו עושה resolving לשדה, קודם כל הוא הולך לטבלה הזאת של ה-resolvers ומסתכל האם מוגדר callback עבור השדה, עבור הטייפ המסוים, אם כן, קוראים ל-callback, קוראים ל-resolver ובזה זה נגמר. אם אין, אז נכנס לדיפולט רזולבר, נכנס לפעולה, ומה שהדיפולט רזולבר עושה זה להסתכל על הפרנט שהוא קיבל, כלומר תוצאת הרזולבינג של הפרנט פילד, ואם יש שם פרופרטי מתאים, הוא משתמש בו, ואם לא, אז גם הוא נאלץ להרים ידיים. אוקיי? ותכף נבין מה המשמעות של להרים ידיים, אבל ראינו בשני המסלולים הארוכים האלה, שתי דרכים שבאמצעותן שדה יכול להיות resolved, לקבל ערך. בסדר? רק שאלת הבהרה, אז מבחינת הקוד, ואולי קצת יותר מדי נכנסת לטייפסקריפט ודברים כאלה, אבל מה מצופה מהקוד? אין בעצם שום שדה שאתה צריך להחזיר כי הטייפ מצהיר עליו, נכון? כי בעצם הכל בנוי ככה שאתה לא חייב להחזיר שום שדה, כי אולי... זה יהיה לו resolver, או אולי זה יילקח מהפרנט, אז אם לא היית מחזיר first name במימוש ההייבריד, לא היה שום בעיה בזמן הקומפילציה או הבנייה. נכון. אני אפילו אגיד שהטייפסקריפט משקרת לנו קצת. אוקיי? אנחנו משתמשים בטייפסקריפט כדי שלא נטעה, וזה דבר טוב. אבל מבחינת אפולו לא קשיחה. מבחינת אפולו, הרזולבר יכול להחזיר כל דבר. אוקיי? את יכולה להחזיר את ערך 17 אם את רוצה. ודרך ה-17 זה לאותת ל-Children Resolver, זה המספר הסודי שבאמצעותו הם יעשו משהו. ומבחינת אפולו זה סבבה. עכשיו, אנחנו משתמשים בטייפסקריפט בצורה מסוימת. אוקיי? אז אני לא רוצה ללכת לשם כי זה קצת מסיט אותנו מההבנה של הפריימורק של אפולו. לגמרי. יפה, בואו נתקדם ובואו נגיע לדוגמה השלישית. מה יש לנו בדוגמה השלישית? אנחנו מפעילים על ה-query object את השדה signs ברבים, אוקיי? signs ברבים זה שדה שמחזיר מערך
של מזלות, או כל המזלות, 12 מזלות, אוקיי? ועבור כל מזל אנחנו מחשבים את ה-name שלו, את ה-meaning שלו, ואת ה-compatible signs שלו, ולכל מזל יש 6 compatible signs, ועל כל compatible sign אנחנו מתעניינים בנאים. כמה שדות, תוציאו מחשבונים, כמה שדות דורשים resolving פה? והתשובה היא לא 5. תלוי כמה compatible signs יש. יש 6 compatible signs לכל sign. באחריות, אני למדתי את הנושא בכל מיני אתרים הודים למיניהם. 109. איך הגעת ל-109? קודם כל, אתה צודק. Number of fields resolved, 109. איך הגעת ל-109? אחד לסיינס. אחד לסיינס, נכון. לכל, יש 12 סיינס, אז לכל סיין יש את השלושה שדות מתחתיו שצריך, אז זה עוד 36. אוקיי, אז אחד ועוד 36 הם 37, ו... ואז לכל סיין יש, 12 סיינס, לכל סיין יש 6 compatible signs, אז 72 compatible signs שצריך לעבור להם, ולכל אחד יש שדה אחד של name, מעולה. אז עוד 72. אז 37 ועוד 72, 109. נהדר. אוקיי? החישוב של ספוק ברור לכולם? אוקיי? תזכרו, אנחנו עובדים פה על instances. אוקיי? אז אם שדה מחזיר מערך, זה מערך של, אובייקטים, ועל כל instance שם, כל אובייקט, צריך לחשב שדות. נפלא, אוקיי? הנה התוצאה. תליה, איזה מזל את? לא שומעים. מזל דלי. דלי. אוקיי, מה זה דלי באנגלית? Aquarius. Aquarius, בואו נמצא את Aquarius, לקראת הסוף אני חושב. מן הסתם זה לא אנגלית, זה בטח לטינית, Aquarius. The water bearer. והנה, אז עכשיו את יודעת עם מי כדאי לך להתחבר. אוקיי, Aries, Gemini, Leo, Libra, Sagittarius ו-Aquarius גם. אוקיי, אז את מסתדרת טוב עם עצמך. נפלא. אני רוצה להראות לכם את המימוש מאחורי הסיינס הזה. מאוד פשוט. מאוד מאוד פשוט. הנה הרזולבר שעומד מאחורי השדה סיינס. בואו נבין מה כתוב פה. Sign name זה פונקציית עזר שמחזירה את הסיינס עצמה. אוקיי? array בג'אבסקריפט של סטרינגים של הנה 12 מזלות, ואנחנו עושים על זה map. map בג'אבסקריפט, מי שלא מכיר, קבל מערך ותרגם אותו למערך אחר. כלומר, אנחנו הולכים להחזיר פה מערך, אבל לא מערך של סטרינגים כאלה, אלא מערך של אובייקטים. אובייקטים לא ריקים, שמכילים, כל אובייקט מכיל שדה אחד בשם ID, והערך שלו זה ה-sign name. האמת, אפשר לראות את זה ב-output כאן. הנה. תסתכלו על הירוק הזה. זה מה שה-resolver של signs, כן, resolving field signs, זה מה שה-resolver יחזיר, אוקיי? השורת קוד שראינו לפני שנייה בשקף, בעצם הניב את הדבר הזה. מערך של אובייקטים, בכל אובייקט יש לנו פה ID, ולא שום שדות נוספים, לא name ולא meaning, לא אף אחד מהתתי שדות שהקליינט ביקש, זה לא מה שה-resolver החזיר. כלומר, אנחנו פועלים פה בגישה הרזה בגדול, אוקיי? אנחנו לא מנסים, בטח לא את כל העץ הענק הזה של המאה ותשע, כן? אנחנו פועלים פה בגישה הרזה. כשאני הדגמתי לכם את הגישה הרזה, ממש החזרתי אובייקט ריק. הפעם לא החזרתי אובייקט ריק או אובייקטים ריקים, אלא אובייקט בכל זאת עם איזשהו שדה אחד, ID, וזה קצת מוזר, מה זה ה-ID הזה? הרי הקליינט אפילו לא ביקש ID. מה זה בכלל ה-ID הזה? אז אני רוצה להסביר לכם מה זה ה-ID הזה.
מה שאני מנסה כל הזמן להדגיש כבר מההרצאה הראשונה זה כשאנחנו אומרים את המילה object, תחשבו instances, אוקיי? יש טייפים ו-object זה instance של טייפ, אוקיי? וכשמבקשים שדה על אובייקט, מבקשים אותו על instance מסוים. אם הסיינס הזה מחזיר מערך של 12 instances, שכל instance הוא שונה אחד מהשני, כשיבוא ה-resolver לעשות resolving ל-name, כשיבוא ה-resolver לעשות resolving ל-meaning, הוא חייב לדעת על איזה instance הוא מדבר, על איזה instance הוא מופעל. Meaning של מי? כן? Meaning של ה-sign שמייצג Aquarius, או meaning של ה-sign שמייצג Gemini, או meaning של ה-sign שמייצג Capricorn, הוא חייב לדעת על איזה instance אנחנו בעצם פועלים עכשיו, עבור איזה instance אנחנו רוצים לחשב את ה-meaning, לעשות resolve, למינינג. אוקיי, אמרנו, זה instance methods. הם פועלים על instance מסוים. עכשיו, בשפות תכנות, object oriented, C++, Java, C# ואלה, יש לנו את ה-this, נכון? גם שם אנחנו צריכים לדעת על איזה instance אנחנו עושים, והשפה נותן לנו את ה-this. אנחנו בעצם צריכים פה משהו שישמש במקום ה-this הזה. והדרך בגרף QL, בעצם להתייחס לכל הנושא הזה, הוא להשתמש בשדה ID. ובאופן כללי, כשיש לנו טייפ, שאנחנו צופים שיהיו הרבה instances של הטייפ הזה, מומלץ מאוד לשים כאחד השדות בתוך הטייפ הזה, שדה בשם ID. ויש אפילו סקלר שנועד בדיוק לשדה, זה נקרא ID עם אותיות גדולות, אוקיי? והמטרה של השדה הזה, זה לזהות את האינסטנס. שאם יש לי שני instances, נוכל להבחין ביניהם, ונדע על מי מדובר. אוקיי? אז מה שבעצם ראיתם ברזולבר שלי, אוקיי? הרזולבר שבנה את המערך הזה, זה בעצם לבוא ולקבוע בצורה ברורה כל אינסטנס ואינסטנס מי הוא. אוקיי? זה לא סתם מערך של 12 אובייקטים מסוג סיין. זה מערך שהאובייקט הראשון זה האינסטנס שמייצג את אריז. והאובייקט השני זה האינסטנס שמייצג את טורוס, וכולי וכולי וכולי. בהינתן ה-ID הזה, איך נראים ה-resolverים של הטייפ סיין? הרי כשאפולו ילך עכשיו לעשות resolving לשדות, כן? הוא ילך לטבלה של ה-resolverים ויגיד, אוקיי, אני עכשיו צריך לעשות resolving ל-name עבור סיין, meaning עבור סיין. איך המינינג הזה יעבוד? הוא אומר, רגע, אני צריך לדעת על איזה סיין מדובר, על איזה אינסטנס מהטייפ הזה אנחנו מדברים עליו. וכאן יש פה איזשהו הסכם בין ה-parent resolver ל-child resolver. מהו הסכם? הציפייה היא שה-parent יצר אובייקט עם השדה ID. זה מה שה-child resolver רוצה להניח. אוקיי? ואז הוא יכול לקחת את ה-parent, שזה מה שה... parent resolver החזיר, להניח שיש בו ID, ועכשיו הוא יודע על מי מדובר, הוא יודע שזה Gemini למשל, והוא יכול לקרוא איזושהי פונקציית lookup, מה המינינג של Gemini. אוקיי? אני יכול להראות לכם בקוד, נמצא פה למעלה איפשהו, אוקיי? הנה ה-resolvering, ה-resolvers של sign, name, meaning, symbol, start date, end date, כולם משתמשים בפרנט הזה. כולם משתמשים בפרנט, מסתכלים על ה-ID שנמצא בתוך הפרנט, כדי לדעת עבור איזה סיין הם בעצם צריכים לעשות resolving לשדה שלהם. אוקיי? נפלא. Next. דמו מספר 4. מה יש לנו בדמו מספר 4? במספר 4 יש לנו דוגמה לארגומנט. אני מזכיר לכם שלשדות יכולים להיות ארגומנטים, ופה אנחנו רואים דוגמה. השדה סיין, שהוא שונה מהשדה סיינס עם S בסוף, זה סיין ביחיד, מביא לנו מידע עבור סיין בודד, שהקליינט מתבקש לזהות אותו עם ID. אז הנה אנחנו גם רואים עוד שימוש במושג הזה ID. בא הקליינט ואומר, אני רוצה... מידע על סיין ספציפי, אני רוצה לדעת על ג'מיני, כן? אני רוצה לדעת מה המינינג של ג'מיני, ואני יכול לבקש פה start date, מה שאני רוצה, אוקיי. איך אני כותב את הרזולבר של הדבר הזה? גישה שמנה, גישה רזה, אז הנה בואו תראו את הקוד,
שוב אתם תראו את הגישה הרזה, אוקיי? כל מה שהרזולבר פה צריך לעשות, זה בעצם לבחור את האינסטנס, אוקיי? אם בסיינס בנינו מערך של 12 אינסטנסס, פה אנחנו בונים אינסטנס בודד, אבל אינסטנס בודד ספציפי, לפי מה שהקליינט ביקש. הקליינט העביר לנו כארגומנט בדיוק את ה-ID של האינסטנס המסוים שרוצה לקבל עבורו מידע. דיברנו על זה שהפרנט מועבר בתור הארגומנט הראשון לרזולבר, הארגס, הארגומנטים שהקליינטים כותבים על שדות, עוברים בתור הארגומנט השני לקולבקס שלנו. אוקיי? וזה פשוט מאפ כזה של, הרי הארגומנטס בגרפיקואל הם by name, אז אם הקליינט נתן ארגומנט בשם ID, אני אמצא את הפרופרטי הזה בתוך האובייקט הזה, וזה בדיוק הערך שאני נותן לשדה ID בתוך ה-value שאני מחזיר בתור ה-value של ה-resolver שלי. וזהו, זה כל מה שאני צריך לעשות פה. ה-resolving של name ו-meaning ו-start date וכו' וכו', זה אותם resolverים שראינו לפני שנייה, ששירתו את ה-query signs. שימו לב איך ששני queries, signs ו-sign ברמת ה-query object, מהר מאוד מתנקזים ל-sign objects, וה-resolverים של ה-type sign משמשים את שניהם. זאת אומרת, יש פה דוגמה מרשימה של reusability. אוקיי? תמיתי, כל הקוד שראינו לפני רגע, כל הדברים האלה, כן? אנחנו בעצם רואים פה reusability מאוד מרשים. אוקיי? הם נכנסו לפעולה עבור ה-query signs, ונכנסים עכשיו לפעולה עבור ה-query sign בבודד, ומן הסתם יכולים להיכנס לפעולה לעוד, בעוד מסלולים שמובילים אותנו אל instances מצוג sign. ו-reusability זה yet another יתרון מאוד מאוד גדול של הגישה הרזה. אוקיי? נהדר. דמו מספר 5. אוקיי, מה יש לנו פה? פה אנחנו מבקשים את השדה הורוסקופ, גם לו יש ארגומנט, אוקיי, birth date, מבקשים עבור sign עם name ו-general ו-health, ואני תכף אראה לכם את הקוד, לפני שאני אראה לכם את הקוד. אנחנו יודעים שהורוסקופ זה גם כן אינסטנס של טייפ מסוים, אוקיי? לטייפ הזה יש הרבה אינסטנסס, יכולים להיות הרבה אינסטנסס לטייפ הורוסקופ? או שזה מין סינגלטון, כולם מקבלים את אותו הורוסקופ. לא, אנחנו יודעים שיש הורוסקופים שונים, נכון? לכל מזל יש הורוסקופ אחר. כנראה שההורוסקופים מתחלפים מדי יום, אוקיי? ההורוסקופ שלי היום הוא לא ההורוסקופ שהיה לי אתמול. אוקיי? זאת אומרת, בואו ננסה לדמיין את כל האינסטנסים האלה שמייצגים הורוסקופס, אוקיי? יש לנו הרבה אינסטנסים כאלה. כל יום יש לנו 12 אינסטנסים. בסדר? יפה. בואו נראה את המימוש מאחורי הדבר הזה. כבר אנחנו מזהים את הגישה הרזה, כבר אנחנו מזהים שכל מה שהרזולבר הזה עושה זה להחזיר אובייקט עם שדה ID, ובעצם כל החוכמה פה זה איך לתת IDs. זה בעצם הקושי או האתגר של הקוד שנמצא פה. איך אנחנו ניתן ID לאינסטנס? כל מה שגרפQL אומרת לנו בהקשר של ID, זה IDs הם strings. זה מה שפולו מציע, אוקיי? גרפQL מציע. מה שנעשה כאן, אני אראה לכם את זה ממש בקוד, זה להחליט שאינסטנס של הורוסקופ יזוהה על ידי סטרינג, אתם יודעים מה? לפני שאני אראה לכם את הקוד. היות ש-ID זה שדה בסכמה, אני יכול לבקש אותו, ונראה אותו פה. אוקיי? ולפעמים קליינטים מתעניינים ב-IDs, נדבר על זה בשבוע הבא. אוקיי? אז מה ה-ID שמזהה את ההורוסקופ הזה? זה שרשור של המזל עם התאריך של היום. אוקיי? אנחנו פה מקבלים את המזל של תאומים ל-1 ביוני 2022. אוקיי? זה מזהה את האינסטנס הזה. אוקיי? עכשיו זה סתם קונבנציה, זה סתם המצאה שלי, לקחת את, ואפילו בניתי בשביל זה פונקציה, construct horoscope ID. תביא לי את ה-sign name, תביא לי את ה-date, ואני משרשר אותם עם ה-pipe character שאני נוטה לאהוב, כן?
אם מישהו יצטרך לפרק את ה-ID הזה חזרה, אז בשביל זה סיפקתי את Destruct Horoscope ID. מי עשוי לרצות לפרק את ה-ID הזה חזרה? אני אגיד לכם בדיוק מי. כל הרזולברים של הטייפ הורוסקופ. אוקיי? הרזולברים של הטייפ הורוסקופ, אלה שאמורים לספק ערכים לשדות של אובייקט מסוג הורוסקופ, צריכים את הדיס, צריכים לדעת על איזה אינסטנס מדובר. נכון? הם צריכים לדעת על איזה אינסטנס של הורוסקופ אנחנו מדברים. מה המזל שלו ומה התאריך שלו, ובהתאם לזה, נגיד, ביקשתי את לאו, אז יש איזו פונקציה שלאו הורוסקופ, היא יודעת להביא את זה, אבל אתה צריך להגיד לה על איזה מזל, אתה צריך להגיד לעבור איזה תאריך, אוקיי? אז את האינפורמציה הזאת, על איזה מזל אנחנו מדברים, ומה התאריך אנחנו מקבלים, מה ה-Destruct Horoscope ID. כלומר, ה-ID הזה, צריך לזהות את האינסטנס, כדי שנדע בדיוק, בדיוק, על איזה אינסטנס אנחנו מדברים, ורק אם נדע על איזה אינסטנס אנחנו מדברים, הרזולברים של השדות עצמם, יוכלו לעשות את העבודה שלנו. זה ברור? אוקיי. מי שראה קצת GraphQL IDs בסטודיו, וראה מין פייפים כאלה, זה זה. יופי. טוב, בואו נעצור רגע עם ההדגמות ונפרמל קצת את העסק פה. אוקיי, אנחנו מדברים כל הזמן על רזולברים. רזולברים הם callbacks, callbacks שאפולו קורא להם, ולכן אפולו גם מתעד את הסיגנצ'ר שלהם ואיך הם נראים. ואפולו מתעד שהוא מעביר ארבעה ארגומנטים ל-callbacks האלה. הארגומנט הראשון, ראינו אותו, הפרנט. הארגומנט השני, הארגס, גם את זה כבר ראינו והשתמשנו. שני פרמטרים נוספים, אחד מהם נקרא קונטקסט, שמחזיק אינפורמציה שהוא רלוונטי לכל האופריישן. הרי קיבלתי executable document עם אופריישן שאני אמור לעשות לו resolving, עם כל מיני שדות, אני נכנס להרבה רזולברים, אבל יכול להיות שיש מידע שאני רוצה להחזיק לאורך כל התהליך הזה, אני יכול לשים אותו בקונטקסט. בדרך כלל קונקשן לדייטאבייס נשמר פה, דברים כאלה שצריכים לרחף מעל כל האופרישן. והשדה הרביעי שאפולו נותן לנו זה משהו שנקרא אינפו, פשוט אינפו על האלגוריתם של אפולו, איפה הוא נמצא כרגע, איזה שדה הוא כרגע עושה לו ריזולווינג. אני השתמשתי הרבה באינפו הזה בשביל ההדפסות ביניים שראיתם בקונסול ווינדו שם למטה. אז זה הארגומנטים שמועברים לריזולוור. מה כתוב בתיעוד לגבי מה שהרזולבר צריך להחזיר? אוקיי? אז אם רזולבר מחזיר סקלר או אובייקט, סבבה, אוקיי? זה המקרה הפשוט. אם השדה עצמו הוא סקלר, אז בזה זה נגמר. הערך, הסקלר שחזר מהרזולבר, זה הסקלר שיוחזר גם לקליינט. אם לעומת זאת השדה הזה הוא אובייקט טייפ, אז יש סלקשן סט, ואנחנו הולכים לחדור פנימה ולהגיע ל-child fields של של האינסטנס הזה, ואז מה שהרזולבר יחזיר עובר בתוך הפרנט לשיילד רזולברס. אוקיי, וכאן זוהי לשאלה שלך מקודם, אפולו סרבר אומר, אפשר להחזיר מה שרוצים, אוקיי, זה בינך לבין הילדים שלך וזה. מותר גם להחזיר הרי, בעצם חובה להחזיר, מותר להחזיר הרי באותו מקרה שחובה להחזיר הרי, וזה כשהשדה הוא מסוג הרי. אז כשאנחנו כותבים רזולברים לשדות מסוג array, אז אנחנו בעצם מחויבים להחזיר array, וזה פשוט array של מה שזה לא יהיה, אם זה סקלרים, אז סקלרים, אם זה אובייקטים, אז זה ה-parent value שיעבור ל-children resolvers. בואו נדבר קצת על null ו-undefined. אוקיי, מה קורה אם רזולבר מחזיר null או undefined? אז זה מאוד תלוי בהגדרה של השדה. אם השדה הוא nullable, מבחינת הסכמה, אז בסדר, אז השדה הוא נלבול, הרזולבר אכן לא הצליח לחשב ערך, זה מה שיחזור לקליינט, הערך נל. אם השדה הוא לא נלבול, אבל הרזולבר החזיר נל או החזיר undefined, אז זה מבחינת GraphQL error, זה מבחינת אפולו זה error, אני לא, אי אפשר להשאיר את זה ככה, זה error ויחזור ה-error information, בדיוק מה שראינו באחת ההרצאות הקודמות. מה לגבי השדה עצמו? עכשיו דיברנו על זה קצת בהקשר של אירורים באחד ההרצאות, שאם קורה אירור על שדה שהוא non-nullable,
אי אפשר להחזיר שם נעל. ואז מטפסים למעלה ובעצם משנים את הפרנט להיות נעל, בהנחה שהוא נעלבול. ואם הוא לא נעלבול, אז מטפסים עוד ועוד ועוד, עד שמוצאים את, את המקום שיכול להיות נעל. כלומר, אם אנחנו נכתוב רזולבר שמחזיר נעל על פילד שהוא לא נעלבול, אוקיי, מאוד יכול להיות שבזה מחקנו את כל, כל מה שחוזר לקליינט. אוקיי? אז צריך לחשוב טוב איזה שדות הם נעלבול ואיזה לא. דבר נוסף שרזולבר יכול להחזיר, זה פרומיס. זה יפה. קודם כל, זה לא רק שזה יפה, זה מאוד נחמד. למה זה נחמד, אוקיי? לפעמים הרזולברים צריכים לגשת למשאבים שבעצמם מחזירים פרומיס. אני רוצה לשלוף מידע מדייטאבייס, ואני מקבל פרומיס, אוקיי? מה אני עושה עם הפרומיס הזה? אני עושה then, כלומר, אני אחכה עד שאני אקבל את ה... שהוא יהיה fulfilled, ואז אני אוכל לעשות משהו. אבל מה אני אעשה בינתיים מול אפולו? אוקיי? אני callback. אני צריך לחזור לאפולו. אפולו לא ישמח אם אני איכשהו אחזיק את זה בבטן ויתקע את ה-thread, ה-single thread של כל הסרבר פה, נכון? אני רוצה לחזור לאפולו. אבל ה-then עוד לא קרה. כלומר, ה-promise שאמור להביא לי את המידע, הוא עדיין לא fulfill. אז אפולו אומר, אין בעיה. תחזיר promise. אפולו בהחלט מוכן לקבל פרומיס בעצמו, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים כשיש לנו פרומיס ביד, אנחנו נפיל עליו את then, הרי ה-then מייצר פרומיס חדש, וזה הפרומיס שאנחנו מחזירים לאפולו. ולכשהוא יהיה fulfilled, אז אפולו יוכל לקחת את הערך ולפעול בדיוק כמו שהוא היה פועל, אם הוא היה מקבל את הערך מיד. אבל זה מעלה שאלה מעניינת, אז אוקיי, אז אפולו נחמד, הוא יודע לשים את הדן שלו ולחכות, אבל מה הוא יעשה בינתיים? אז מסתבר שהוא יכול לעבוד בינתיים. על מה הוא יכול לעבוד בינתיים? על שדות אחרים. מסתבר שבספק של GraphQL כתוב במפורש, שסרברים רשאים לעשות resolving לשדות באיזה סדר שהם רוצים, או אפילו במקביל, אוקיי, יש פה רישיון למשהו מאוד מעניין, פרט למקרה אחד. מה זה המקרה האחד? ה-top level mutation fields. מה מיוחד ב-top level mutation fields? מישהו זוכר? דיברנו על זה בקצרה. מה מיוחד ל-top level mutation fields? ומה הם שונים משדה של כל אובייקט אחר? יכולים לגרום לשינויים אחרים, תוצאות לוואי? מעולה, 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 זו היא זוכרת, אוקיי? Side effects, אוקיי? הזכרנו את זה בקצרה, אני חושב בהרצאה הראשונה. Side effects, אוקיי? ה-top level mutation fields רשאים שיהיו להם side effects. שדה בכל מקום אחר אסור שיהיה לו side effects, אוקיי? ובדיוק התנאי הזה שדיברנו עליו בהקשר של mutations, אוקיי? שאנחנו נגביל side effects רק למקום מאוד מסוים, זה בדיוק מה שמאפשר לסרברים לעשות resolving לשדות במקביל בכל קונטקסט אחר. אוקיי? וזה דבר נורא נורא חזק וחשוב ויפה. אוקיי? התשובות שלנו לקוויריז, אפילו לפעמים מורכבים, עשויות להגיע די מהר, כי אנחנו רשאים לעשות resolving לשדות במקביל. וזה מאוד מאוד חשוב, וכשיוצאים החוצה לדייטאבייסס ועניינים, זה מאוד מאוד נוח שאפשר לעשות להם resolving במקביל. אוקיי, אנחנו כמעט בסוף, עוד קצת. בואו נסתכל על הדמו הזה, אוקיי? גם פה אני מבקש הורוסקופ, נסיר את זה לתאריך שלי, אני מבקש ג'נרל, ואני מבקש גם סורס. זוכרים את סורס? אוקיי, מה היה סורס? סורס היה אבסטרקט טייפ. זוכרים את זה? זוכרים יוניונים ואינטרפייסים? אוקיי. בואו נראה את זה בקוד, אוקיי? בתוך הורוסקופ, source הוא מסוג source, ומה הוא source? source הוא interface, ויש לנו שני concrete types שמממשים את האינטרפייס הזה. אוקיי. עכשיו, אני פה מבקש source, ובתוך source אני מבקש type name, reliability, ומשתמש בfragments, כדי לבקש טייטל במידה והקונקריט טייפ הוא בוק סורס, או URL במידה והקונקריט טייפ הוא אינטרנט סורס, אוקיי?
בואו נריץ את זה. אוקיי, וזה עובד. אוקיי, קיבלתי source, type name במקרה הזה קיבלתי book source, reliability 2 וטייטל, the book of Gemini, לא קיבלתי URL כי זה לא רלוונטי פה. אוקיי, זכור לכם הקטע הזה? עכשיו בואו נסתכל פה בחלון למטה. אוקיי, פה אנחנו רואים את ה-resolving field source. אוקיי, is a resolver defined for this field? Yes, כנראה שבקוד יש resolver שמחשב את ה-source, הכל בסדר גמור. כאן אנחנו עושים resolving ל-reliability, ל-title, ל-children fields, אבל שימו לב, יש פה משהו שלא ראינו עד עכשיו. אוקיי, resolving type source. עד עכשיו תמיד עשינו resolving fields. אוקיי, השתמשנו במילה resolving, יחד עם המילה field, אוקיי? ניסינו לחשב ערך של שדה. עכשיו פתאום אנחנו מדברים על resolving type. אנחנו צריכים לעשות resolving עבור type. מה הכוונה פה? הכוונה פה היא שכשאפולו עושה resolving לשדה source, אבל לפני שהוא יורד פנימה לעשות resolving לתתי השדות, הוא פתאום עוצר ואומר, רגע, אני לא יכול להתקדם בלי לדעת את ה-concrete type של ה-source הזה. לא יכול להתקדם בלי לדעת את ה-concrete type של ה-source הזה. אוקיי? למה לדעתכם הוא חייב לדעת את ה-concrete type? תכן שבאחד מהם שדה הוא nullable ובאחד לא, הוא צריך, כאילו, צריך לדעת הסכמה, אני מניחה, כדי... אוקיי, אני לא יודע לגבי nullable או לא nullable, אבל בוא נסתכל על מה שקורה פה, אוקיי? נתחיל דווקא מדוגמאות obvious. ברור שלחשב שדה כמו type name, הוא חייב לדעת את ה-concrete type. ברור שכדי לחשב כאן, כאילו לבחור לאיזה fragment להיכנס, הוא בוודאי צריך לדעת את ה-type name. אבל אני בא וטוען שאפילו בלי השדות האלה, אוקיי? נניח שרק הייתי מבקש reliability, אוקיי? גם אז הוא חייב לדעת את ה-concrete type. ואני רוצה להבהיר למה. רוצה להבהיר למה. תחשבו גם על object-oriented programming, מי שבא מהעולמות האלה. אולי יש להם resolverים שונים או דרכים שונות. אולי יש להם resolverים שונים, בדיוק, בדיוק. זו בדיוק הנקודה, אוקיי? כשעובדים עם interfaces, באופ, אוקיי? ומפעילים method אבסטרקטי, אוקיי? איזה method באמת מופעל? לפי ה-concrete type, נכון? בסופו של דבר, ה-method הספציפי שמופעל הוא לפי ה-type הקונקרטי של האובייקט שעליו מפעילים את ה-method. נכון? אם יש לי איזה interface animal עם method שנקרא eat, אבל בפועל יש לי ביד או עכבר או אריה או כלב או חתול, ואני מפעיל על האובייקט הזה את eat, אני מפעיל את ה-eat של או עכבר או כלב או חתול או אריה, לפי ה-concrete type של האובייקט. אותו דבר קורה גם פה. אוקיי? אפולו הולך לחפש resolver עבור השדה reliability. הוא הולך לחפש את זה לפי ה-concrete type. ולכן כדי שהוא יוכל לחפש את זה לפי ה-concrete type, הוא צריך לדעת מהו ה-concrete type. הוא לא יכול לדעת לבד, צריך שיעזרו לו. וכדי לברר את ה-concrete type, הוא משתמש ב-resolver מיוחד, שנקרא underscore underscore resolve type, אתם רואים את זה פה בהדפסות, calling underscore underscore resolve type, זה פונקציה שאנחנו צריכים לכתוב, כמו שאנחנו כותבים את כל שאר הרזולברים שלנו, והפונקציה הזאת צריכה להחזיר string, string שמעיד על הטייפ, אם זה book source או internet source, אוקיי? איך הקוד כתוב? תלוי, תלוי בדרך כלל איך הפרנט היה כתוב, הרי הפרנט, בחר את האינסטנס, בחר את הסורס, כלומר הפרנט בעצם כבר הכריע מי הוא ה-concrete type, וכל מה שנשאר זה ל-child resolver המיוחד הזה, אוקיי, ה-resolve type, איכשהו על סמך הפרנט להבין מה הטייפ. אוקיי, והדוגמאות שנמצאות בתיעוד של אפולו בדרך כלל מניחות את השימוש באפרוץ' מספר אחד, האפרוץ' השמן. זאת אומרת, אם הפרנט החזיר אובייקט שמן שמכיל את כל השדות, אז ה-resolve type יכול להציץ ולהגיד, אני רואה שיש שם את ה-property URL, אז כנראה שזה אינטרנט סורס. ואם אין את ה-property URL, אז זה כנראה ה-book source. כלומר, הקוד כאן מאוד תלוי באיך שכתוב הקוד כאן.
אם לא היינו פועלים בגישה השמינה, אז הפרנט היה צריך להעביר לפחות משהו כדי שרזולב טייפ יוכל להכריע. אוקיי? אני גם גיליתי שאם הפרנט מחזיר underscore underscore type name כשדה באובייקט, אז בכלל לא צריך את ה-underscore underscore resolve type, כנראה שהדיפולט רזולבר רואה את זה ומספק את הסחורה, אבל הדבר הזה לא מתועד בשום מקום, אז אני לא יודע אם להמליץ לכם להשתמש בזה. יפה. Mutations. מה, בדקה ה-90 אתה הולך לדבר על mutations? אז כן, כי אין מה להגיד על mutations. אוקיי, okay, mutations הם בדיוק כמו queries מבחינת resolving. כל ההבדל הוא זה שמותר שיהיו side effects, אבל מבחינת כל מה שדיברנו, resolverים ותתי resolverים ולוקאפים ודיפולט, כל מה שאמרנו, רלוונטי גם פה. אוקיי, okay, כותבים את הקוד בדיוק באותה צורה, רק שהresolver של הטופ לבל פילד של המיוטיישן רשאי לבצע side effects. זהו. אז בזה סיימנו להיום, שיעור ארוך קצת, מוקדש כמעט כולו לרזולברים. יש עוד דברים באפולו סרבר מעבר לרזולברים, הם ללא ספק העיקר, הם הלב של כל הסיפור הזה, אבל יש עוד, ולכן אני ממליץ לגשת לתיעוד, לקרוא את התיעוד וללמוד את כל מה שיש ללמוד. אז זהו. תודה רבה, ובשבוע הבא אנחנו נדבר על קליינטים. תודה רבה. תודה רבה. כיף.